אמרו בשום שהתלמוד של בן המלך. הוא שמע שהרבי שלו יש לו אח בבזישה, הוא הולך להכיר את הבזישה. אבל לא הולך בלי לשאול את רבי המלך. מה זאת עבדה? כאן גאי צומם בלי זה. הוא הולך לרבי בזישה והיה לו בעיה אחת. מי שהיה נכנס לבזישה, לבזישה מיד ראה על הפצוף שלו בדיוק. אני לא רואה איזה בסדר. על הפצוף שלו הכל. אז מה יהיה? אבל מי שזהב, אז הוא החליט שהוא הלך לבזישה, אז הוא ראה את הקפלש ככה, וככה נכנס לבזישה. ראה את הקפלש על המצא, וככה נכנס. שוי נכנס לבזישה, הוא עומד, לבזישה לא דיבר. לבזישה שתק. והוא עומד, והוא שותק, לבזישה שותק. מה יהיה עכשיו? אז הוא החליט בשביל זה באתי לרבה, שרק להגיד לי דברים טובים, אז הולים את הקפלץ'. הולים את הקפלץ', מה פתאום לבזיש התחיל לדבר, איי, זישה, זישה, מה יהיה איתך? לבזיש לא יאמר לשני, יאמר לעצמו. זישה, זישה, מה יהיה איתך? זישה, זישה, מה יהיה איתך? אתה לא שם את הנגל ועשה היום. יודעים שלבזישה מאוד הקפיל על נגל ועשה. הרבי מצפת כל פעם רבי בזישה שציאצו על דרך להתראו לאים אז אדם שם את הרגליים על הצפה בלי נגל ועשה זרו לאים אז כל היום אז מה אחר זה שום? אני שם את הנגל ועשה מול ראשון ושם שם כל לילה אז לבזישה איי זישה זישה אז כזה נשום הגבורה כמו אתה אבל מי שמע, אבל לא שמת נגל ועשה בצהריים שהלכת לישון. אבל בצהריים, ללך לישון, גם צריכים נגל ועשה, בלילה שם נגל ועשה. אז זה שמע, איי, זישה, זישה, וכזה נשמה גבוהה כמו אתה, תשים נגל ועשה גם בצהריים, לא תכוונת לך. אתה יותר גבוה.